שלום. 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 אתה חכת טוב לי? שלום. ירקו אותו. שלום. אתם מעוררים בשני רגשות. רגש אחד זה התרגשות גדולה. ורגש שני זו גאווה גדולה. אנחנו גאים בכם. כל עם ישראל גאה בכם. לא רק המשפחות שלכם, כל אזרחי המדינה גאים בכם. 62 מדליות. איזה הישג אדיר. ואתם שאבתם כוחות מעיינות הנשמה שלכם. ואני יודע מה זה. אני מבין מה זה. ואני מאוד מעריך את זה. אתם מייצגים את הרוח של האדם שיכולה להתגבר על כל מכשול. אם רק רוצים. אתה מתחיל ברצון, בעומק הלב. ואני רוצה לברך אתכם מעומק ליבי. לעשות הכל כדי לנצח מקצועית את הספורטאים אשר מולם התחרו. והם הצליחו לעשות זאת, ועשו זאת בגדול. בהזדמנות זו, אני מבקש להודות למשרד הרווחה על הסיוע, ותודה גם למשרד הספורט על התמיכה לאורך כל השנה. כבוד הוא לנו להיות כאן. אני איתי סלמן. מענף האתלטיקה, השתתפתי במקצועות 200 מטר ריצה, בה זכיתי במדלת זהב, השתתפתי גם ב-400 מטר ריצה, וב-100 מטר שליחים, וזכינו במדלת כסף. תודה רבה. אני והחברים שלי הצגנו בכבוד את מדינת ישראל במשחקי העולם של ספיישל אולימפיקס. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה.